כן, אז עוד פעם, השעה עכשיו, אתם רואים, 10:50, ואני מנסה לצאת מהדירה הזאת שהפכה למחסן. עכשיו, צריך להבין למה הדירה הפכה למחסן. אני פשוט, מרוב זה שאני לא נמצא בה, אין לי כוח עכשיו לנקות, בגלל שאני עייף רוב הזמן. אז בגלל שאני רוב הזמן עייף, אני גם לא מנקה פה את הדירה. אני פשוט הפכתי אותה למחסן. אני יושן, רוב הזמן אני פשוט יושן, כי אין לי מנוחה. למה אין לי מנוחה? בגלל הפאבים פה באזור, הם פשוט לא מניחים לי. כל העסקים המרעישים פה באזור העירייה החליטה שמותר לעסקים האלה לפעול, ונתנה אישור גורף להפעלת עסקים בשעות לגמרי לא סבירות. אז אני לא ישן. עכשיו בואו נראה מי עושה את הרעש. עכשיו יצאתי לחדר מדרגות, עדיין פה בטלפון לא שומעים, אבל אני פשוט רוצה שתבינו על מה מדובר, וגם את השעה הקלטתי. כן, ידידנו פה סלח לי, אתם עכשיו התחלתם להגביר את הרעש, זה גרם לי לצאת מהבית, לא לישון. כן. עכשיו השעה 1. כל ערב כמעט בא לך. כן, כי אתם כל ערב גורמים לי למפגע רעש. לא חושב, אתה היחיד שבא כל ערב. אני היחיד שבא, זה לא אומר... כן. אז תגיד לי, אתה רוצה להפסיק את הרעש הזה? את רוצה להפסיק את מפגע הרעש הזה בבקשה? אתה מוכן להפסיק? אתה מוכן להפסיק את מפגע הרעש? המפגע הזה, אני מצלם את מפגע הרעש שיש לי מתחת לבית. לצלם אנשים שאתה נכנס למקום. אז תתלונן למשטרה. יש עכשיו מפגע רעש. עכשיו, אני כתוצאה מזה נפגעתי עכשיו. אתה מבין? אני במקרה לא ישנתי, אבל יכולתי גם לישון. הנה, הלמחת. אבל אתה כבר עשית לי את הנזק. למה? אני אגיד לך למה. כי אני עכשיו פה, ולפני כן לא שמעתי אותך, ועכשיו אני שומע. אני בבית אצלי לא רוצה לשמוע אותך. עכשיו אתה לא שומע. ברגע שאני שומע אותך, אתה כבר בבעיה. הנה, הלמחת. עכשיו תדע לך שאני התחלתי לטפל ברעש ברצינות, אני מתחיל לפנות לאיכות הסביבה, לשר המשפטים. מה אני עוד יכול לעשות? אתה יכול לא להגיע למצב שאני יורד. אבל כמה אני עובד פה? אח שלי, אני לא מאשים אותך אישית. לא, אבל אני אומר, כמה זמן שאני עובד פה? עובד פה כבר איזה שנתיים. כן. כמה פעמים הגעת לבקש מתוך השנתיים? אני אגיד לך, אני עבדתי בצורה פוליטית. מה זאת אומרת? אם הייתי יורד כל יום שאתם מפריעים לי, אני פשוט הייתי יושב פה כל היום.
אני לא יושן לצערי. אתה יכול לשאול בבית מדרש שבו אני עובד, שאני פשוט רדום רוב היום. אני בכלל הראש שלי מתחיל לעבוד רק בסביבות השעה 12. כי אני לפני 3 בערך לא נרדם. ב3 אני נרדם. אני צריך 8 שעות שינה. זאת אומרת 3 פלוס 8 זה 11. לפני 11 אני לא מתפקד. עכשיו, במצב כזה אני גם לא יכול למצוא עבודה נורמלית. למה? כי יום אחד אני באתי לאיזה קבלן שקיבל אותי לעבודה וביקשתי ממנו להתחיל לעבוד. הוא אומר בסדר, תבוא ב8 בבוקר. אתם הרעשתם עד 4, זה לא אתה. הרעשתם עד 4, אני עד 4 לא ישנתי, ב7 קמתי, ב6 התפללתי, מ3 או 4 אני כבר לא זוכר. בקיצור נשאר לי מעט מאוד שעות שינה. אני אמרתי לו, אדוני, אני לא יכול להמשיך לעבוד בגלל שהפאפ פה לא נתן לי לישון. עכשיו הרעש יותר חזק מאשר עכשיו, אני לא אומר, אבל מה שאתם גורמים, אתם גורמים לי למפגע רעש מתמיד כל הזמן מאז שהפאב הזה נפתח. עכשיו אני נמצא פה מגיל 28, אני היום בן 54. זה לא שאי אפשר אחרת, כי אני בזמנו שיפצתי את הפאב הזה שהוא היה נקרא הכוסית. זאת אומרת שלחתי מישהו שיעזור להם פה להסתפק. אתם נכנסתם לפה, הפכתם את זה למקום נוראי עבורי, ואני כל הזמן במלחמות. עכשיו זה לא סתם אני במלחמות. יום אחד החבר'ה של גלעד מסיירת מטכ"ל הרביצו לי וברחו. עכשיו תראה, אני דן 3 בקראטה, אני יכול לספוג את המכות האלה, אבל הם נבהלו, זה הבהיל אותם קצת. למה? כי עכשיו יש תיק במשטרה נגד בעלי הפאב, כי ברור אפילו שהם ברחו הם קשורים לפה. זאת אומרת, אתם גורמים לזה שנמשכים לכאן טיפוסים פליליים שבמקרה נמצאים בסיירת מטכ"ל. הטיפוסים הפליליים האלה מטילים מורא על התושבים, עליי. אתה מבין? עכשיו, אני לא יכול להתחיל לבוא, למרות שאני דן 3, להתחיל להרביץ פה לאנשים, בגלל שמכירים אותי. כן, אני דן 3, אבל אני לא יכול לעשות את זה. אבל אתם כן, כי האנשים האלה אני אפילו לא הספקתי לזהות מי הם, וגם אם אני אראה אותם היום ברחוב אני לא אספיק. אתה יודע מה הם עשו? בא אליי אחד מהצד, נתן לי מכה פה ברקה, שזה מאוד מסוכן. אחד נתן לי, עשה לי רגל עץ, ו10 קפצו עליי, שולחן שלם קם, הם לא דיברו איתי בכלל, לא שאלו שאלות, כלום, שום דבר. באו, הקיפו אותי טרח. עכשיו תשמע, אני ויתרתי לגלעד, אני חשבתי שיש לו שכל. יש לו שכל, אבל יש לו שכל במובן הזה שהוא יבין שאני לא מתכונן לוותר, שאני אומנם מדבר בצורה דיפלומטית, אבל אני הולך בתקיפות להיאבק במקום הזה, או שהוא יהפוך למקום נורמלי או שיהיה פה בלגן. עכשיו אני אמרתי לך מה אני יכול לעשות לפי החוק כבר כמה פעמים. אתה צוחק, אתה צוחק עליי הרבה פעמים, אתה אישית, כן. תגיד, בעד הרגשתי שאני אנמיך הנמכתי. לא, אני מספר לך עכשיו את כל הסיפור. עכשיו תראה, אני הולך עם המצלמה, מתעד הכל. חוץ מזה, אני יכול על פי החוק לעמוד פה בבית שלי, לעשות הפגנה. הפגנה, המשמעות שלה שכל הלקוחות שלך... אבל מה אתה רוצה שאני אעשה? ביקשת להנמיך הנמכתי. אני מסביר לך, לצורך הרקורד. אני יכול פה לעמוד ולדבר עם האנשים כמה שאני רוצה ולספר להם את זה. אני לא צריך לקרוא להם לעזוב את המקום, רק לספר מה שאתם עושים. ואז לאט לאט יהיה לך פחות לקוחות, בסוף יהיה ריק. אתה חושב שאני לא אעשה את זה? אם אתם תעלו לי את העצבים עד לרמה כזאת, אני אעשה את זה. אני מתעצבן כי אני צריך להיות פה במקום לשבת בבית ולעבוד מול המחשב שלי. אני צריך להתפרנס. אבל מה אתה רוצה שאני אעשה? אתה צריך להגיע למצב שבו אני לא יורד. אבל לא ירדת כבר שבועיים. לא ירדתי, אבל עכשיו ירדתי. מספיק. עכשיו אתה יודע מה קרה? אני אסביר לך מה קרה. מה שקרה זה שהשעון הביולוגי שלי עכשיו התהפך כתוצאה מהנזקים שעשיתם לי. אני גם כשאני רוצה להירדם אני לא יכול. זה לא מצב נורמלי. עכשיו, כשבאתם לפה, אני הסברתי את זה לגלעד עוד שהוא היה בתקופת השיפוצים. שאם יהיה פה בלגן... יאללה, שחרר אותנו. למה? אסור לך לצלם אנשים סתם ככה. אסור לי, תעודת זהות שלי זה 0147 95256, תתלונן.